Vas-y, Bruno. Rabbi Yehuda Shibach et Aromaï. איזה אומה, כל הכבוד. בנו שווקים, שוק. בנו מחצאות. בנו קשרים. צריך לנורא לבנוני. אם אפשר, אולי יש עוד, אם איגרת התשובה, שרי תשובה, אם איגרת התשובה, בסדר, איגרת התשובה. כל הכבוד לרומאים. רב יוסי שתק. רבי שמעון גינה. מה פתאום? לא עשו שום דבר. כל מה שעשו, עשו רק לטובת עצמם. בנו גשרים, כל מי שיעבור על הגשר ישלם מס. בנו מחצאות לעדן עצמם בהם. מה עשו? לא עשו כלום. הלך יהודה בן גרים, תוספות אומר שצריכים להגיד רבי יהודה בן גרים, לא יהודה בן גרים. רבי יהודה בן גרים כבר היה אדם גדול. תוספות מוכיח שם שהיה אדם גדול. הלך רבי יהודה בן גרים, וסיפר דבריהם ונשמעו למלכות. מה זאת אומרת סיפר דבריהם? לא חס ושלום שהלך להלשין לרומאים. זה חמור מאוד שנדע בכלל. כי מי שמלשין, יש היום דברים כאלה, מי שמלשין למס הכנסה, לשני, שהוא עובד דברים בלי לשלם מס, אז זה המלשין מקבל 10%. ומפסיד את כל העולם הבא. תסתכלו ברמב״ם, בהלכות תשובה, פרק ג' הלכה ה', ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, אלא נכרתים ועובדים על גודל רשעם וחטאתם לעד ולעולמי עולמים, אמינים באפיקורסים והכופרים בתורה, ומי שאינו מאמין במשיח, ומי שאינו מאמין בזכות האמיתיים, והמוסרים, המלשינים. רבי דוד גרים היה צדיק. ודאי הוא לא סיפר לרומאים. רש"י אומר שם, תסתכלו למדגים על עמוד ב', הוא סיפר לאביו, לאמו, לתלמידיו, ככה. וזה הגיע לרומאים. אמרו, יהודה שאילה, יהודה ששיבח, יעלה לגדולה. יוסי, רבי יוסי ששתק, יגלה לציפורי. רבי שמעון שגינה, יריג. הלך הוא ובנו, והתחבו בבית המדרש. ובכל יום, הייתה אשתו של רבי שמעון, הביאה להם לחם ומים. שגברה הגזירה, ואמרו, כל מי שיודע היכן נמצא רבי שמעון ייהרג. כל מי שיודע היכן נמצא רבי שמעון ולא יגלה, ייהרג. אמר רבי שמעון לבנו, נשים דתן קנה, יכול להיות, יתפסו אותם, יענו אותם, יכו אותם. אז הם כבר יספרו היכן אנחנו נמצאים, בוא נברח. ואז ברחו למקום שאף אחד לא ידע. שהיה פעם בפקיעין, למעלה, במערה, ונעשה להם נס, ונברא להם בן לילה, עץ חרובים ומעיין מים. נס בתוך נס, כי הגמרא אומרת שעץ חרובים מתאים פירות רק כעבור 70 שנה. מכאן נעשה להם נס,
בין לילה נברא העץ חרובים ומעיין מים. זה אכלו וזה שתו, תכף נראה קודם 12 שנה, ואחרי זה עוד שנה, ירד 13 שנה. את הבגדים שלהם הם הורידו כדי לשמור אותם לתפילה. שהם נקיים, יכולים להיקרא, להתלכלך. שכבו יום ולילה מתחת לחול. לחול הזה שבר להם את בקור הגלילי, בקור הגלילי נשכב 13 שנה מתחת לחול. לכל חתכים חתכים בבשר, איסורים נוראים. איך אגב מישהו שאל אותי, הם שמרו את הבגדים לכבוד התפילה. הגמרא אומרת שרב שמעון בר יוחאי פטור מתפילה. מי שתורתו אומנותו, לא כמעט, תורתו אומנותו, כי רב שמעון בר יוחאי שישבו ולמדו תורה יום ולילה, פטור מתפילה. אז מה זאת אומרת, הם שמרו את הבגדים לתפילה, הם הרי פטורים מתפילה. פטורים מתפילה. שבת החגים, מה הם לא לומדים? תוספות במסכת שבת, דף י"א, שואל את השאלה ואומר, הם שמרו את זה לקריאת שמע. קריאת שמע דאורייתא, לקריאת שמע הם לא פטורים. קריאת שמע. כל פנים, שמרו את זה לכבוד התפילה. וכאן רבותיי, יש לימוד גדול. ולמה? יקום לקראת אלוקיך ישראל. יש אנשים שחושבים לא היהודים העיקרים היושבים כאן. יש אנשים באים הביתה, אחרי עבודה, ומתקלחים, ולבשים פיג'מה, ומתפללים מנחה בבית, וערבית בבית. הגמרא אומר, מסרת ברכות, כל מי שיש לו בית הכנסת בעירו, בינה נכנס לשם להתפלל נקרא שכן רע, וגורם גלות לא לבנה. יש לי אחד שלום, שמתפלל בבית, יש עליו כאן שלט, אני שכן רע של אלוקים. אני שכן רע של אלוקים. למה? שכן טוב נכנס אצל שכנו הטוב כל ערב. ומי שמסוכסך עם שכנו לא נכנס אצלו, לא רוצה לראות אותו. וכל מי שיש לו בית הכנסת בעירו, בסביבתו בבית הכנסת, זה בית השם. זה בית השם. זה בית השם. הוא לא נכנס, הוא שכן רע. חוץ מזה, שאווירה גוררת אווירה, מתפלל בבית, אז מתפלל עם פיג'מה. אפשר לפעמים פיג'מה. אם הייתה לו פגישה עם אובמה, עם אבדאללה, היה בא עם פיג'מה? מה? יש לכם הסבר? רבותיי, מי נותן לי הסבר? איך אפשר להתפלל עם פיג'מה? מצוין. הוא דתי, הוא חרדי, הוא מקיים את המצוות. הוא מתפלל, הוא מדגדג במצוות. שמור אני מאחר. והוא לא יודע שעומד לפני הקדוש ברוך הוא. שמור שאני מאחר. הוא מתפלל,
והוא לא יודע שעומד לפני המלך. זה כל העבודה. לדעת ולדעת לפני מי אתה עומד. וזה לפני פטירתו של רב לזד, ואתם בדיוק מדברים על רב שמעון בר יוחאי, שרבו היה רבי עקיבא. רבו של רבי עקיבא היה רב לזד הגדול. כשחנה רב לזד הגדול לפני פטירתו, כשחנה רב לזד הגדול, נכנסו תלמידיו, ואמרו לו, רבינו, למדנו אורחות חיים, רבינו, זה תנאים, למדנו אורחות חיים, כדי שנזכה בהם לחיי העולם הבא. אמר להם, כשאתם מתפללים, דעו לפני מי אתם עומדים, הוא ישיר כך, תזכו לחיי העולם הבא. זה פחד חד, ואתם יודעים מה כתוב כאן? שאדם יכול להתפלל 70 שנה והוא לא יודע לפני מי הוא עומד. יכול להתפלל והוא לא יודע לפני מי הוא עומד. כי אם הוא יכול להתפלל עם פיג'מה, אז הוא לא יודע לפני מי הוא עומד. ואם הוא יכול לפתוח פלאפון ולרוץ החוצה על פלאפון, אז הוא רחוק מלדעת שהקדוש ברוך הוא רואה אותו, הוא עומד והוא מצלם אותו. זה עבודה. זה אומר הנביא, קרוב אתה בפיהם ורחוק מכליותיהם. קרוב אתה בפיהם ורחוק מכליותיהם. הלאה. הם ישבו במערה בייסורים נוראים, שוכבים מתחת לחול, חול עד צבריהם, אוכלים חרובים ושותים מים. כעבור 12 שנה בא אליהו הנביא ועמד על פתח המערה ואמר, באתי להודיע לבר יוחאי שהקיסר הרומאי מת, בטלה הגזירה, אפשר לצאת. אז הם יצאו. ופעם ראשונה ראו אנשים, 12 שנה הם לא ראו בני אדם, לא ראו את אור השמש. לא דיברו עם בן אדם, לא דיברו שיחה בתהילה. אז הולכים את הסוהר. לא ראו בן אדם. כשראו בני אדם חורשים וזורים, אמר רבי שמעון, מה? מה? עוזבים חיי עולם הבא ועוסקים בחיי שעה, מה קורה להם? מה קורה להם? הם עובדים? הם לא לומדים? עוזבים חיי עולם הבא לנצח נסחים ועוסקים בחיי שעה? על מישהו יסתכל נשרף. אמרת לי, מה? על מישהו יסתכל נשרף. יצאה בת קול מן השמיים אמרה, להחריב עולמי יצאתם? מה קורה? מה אתם עושים? אתם לשרוף את העולם? חזרו למערה! ישבו במערה עוד 12 חודש, ולכן זה יחד 13 שנה, 12 עוד שנה, יצאו. אז אומרת הגמרא, על מי שרבי אלעזר הסתכל עליו, שרף אותו, ורבי שמעון הסתכל עליו והחיה אותו. הבאה, אמר, בני, די לעולם אני ואתה. עולם בלי תורה לא יתקיים. אין תורה, אין עולם. לא כולם יכולים ללמוד. די לעולם אני ואתה. יש אנשים שמעו ממני את הגמרא הזאת. אמרו לרבי ספי, אנחנו מפחדים לצאת לעבודה. אנחנו מפחדים מההסתכלות, אנחנו מפחדים מההסתכלות של רבי שמעון. רבי שמעון היה מסתכל על אנשים, שורף אותם, אומר, מה? עוזבים חיי עולם הבא ועוסקים בחיי שעה? אני מפחד לצאת לעבודה. אמרתי להם, אין פחד. אל תפחדו.
לא יתביעו אתכם על זה. למה? כי הקדוש ברוך הוא מרשה לעבוד. הקדוש ברוך הוא מרשה לעבוד ולהתפרנס. נעמילה, אבריחים, ממיתים את עצמם בעולה של תורה פשוטו כמשמעו, לומדים תורה מתוך הדחק, מתוך הדחק נוראי. עליהם העולם עומד. כל העולם קיים על עומדי תורה. אבל זה לא בשביל כולם. ובעיקר בעל משפחה, יש בו חומר ששם בו. וכך יש בו חוי שלנו גם שכר על זה. על זה נאמר הפסוק, עושה צדקה בכל עת, זה הפרנס אשתו בנה. עושה צדקה, מי יכול לעשות צדקה בכל עת? אני עושה צדקה, אני מכניס צדקה. מה זה? עושה צדקה בכל עת, זה הפרנס אשתו בנה. אמרתי, אם ישאלו אתכם בשמיים, למה עבדת? מדוע עבדת לפרנסתך? אני מכין לכם את התשובה. אז תגידו לקדוש ברוך הוא, שעשיתם כמו רבי ישמעאל, במסכת ברכות, דף ל"ו, שרבי ישמעאל אומר, אדם חורש בשעת חרישה, וזורע בשעת זריעה, וקוצר בשעת קצירה, אתה לא פה. פרנס את הישב את הילדים. מצווה. מזה אין פחד. לקחים יקרים, אתם יודעים מה צריכים לפחד. אחרי עבודה. אחרי עבודה. האם הביתה. אני לא מדבר אחד שלא בית שיש מכשירים טמאים. אינטרנט וטלוויזיה ועיתונים ובפטפטים וצוחקים וסופים את הזמן. לא סופים את הזמן, סופים את עצמם, סופים את עצמם. יש להיגרת התשובה של רבינו יונה, אומרים כמעט אני מילה במילה, יש ברבינו יונה בשערי תשובה, לא כולם, יש ספרים שיש בסוף ספר היראה, ויש ספרים שיש גם איגרת התשובה. אני מדבר אתכם על איגרת התשובה. או שבני אדם פוסקים עם לחתם ומסכם והולכים לבתיהם והם בטלים, או הם בטלים בלי לדבר, והם מטלים, והם מטלים, או מסיחים בדברים בטלים, או מסיחים בדברים בטלים. רעתם רבה וחטאתם כבדה מאוד. רעתם רבה. ותשמעו מה רבינו יונה אומר אחרי עבודה. לא, בעבודה בסדר, בעבודה בסדר. וכשבני אדם בטלים ממלאכתם, בטלים, אמרת לעבוד, בטלים רבה. הולכים לבתיהם ועוסקים בדברים בטלים. מי האמין שיראו, ישבו לבת ויראו דברים אסורים, חמור יותר מחזיר? רעתם רבה, הרעה שתתפוס אותם, רעתם רבה, וחטאתם כבדה מאוד, לפי שהם מבזים את התורה. שאילו היו יודעים שאין ערך וקץ למתן שכרה, למה לא ישיבו רגליהם לבית המדרש? ללמוד הלכה או קרוא מקרא. תלך לשיעור, בעוד שיעור. הרי בשביל זה נולדת, בשביל זה ירדת לעולם הזה עד שיקראו לך חזרה. ואם את הסחורה הזאת לא תקנה, אז מה קנית? אז מה תיקח איתך? ועל זה רבינו יונה
מביא את הגמרא במסרת שבת, במסרת סנהדרין. כי דבר השם בזה, פסוק בשם שלה, כי דבר השם בזה, ואת מצוותו היפר, היקרת, תיקרת, הנפש ההיא הבנה בה, זה נאמר על מי שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק. מי שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק. לא מי שאתה בן, זה לא רבון. תלך לשיעור בעוד שיעור. כשתבוא הביתה, יש היום דיסקים, מה שאתם רוצים. רבנים מכל הסוגים. אחד יותר מצחיק, אחד יותר מפחיד. יש כבקשתך, מה אתם רוצים? באיזה עניינים? בלי עין הרע, זה אחד הורינו. כל נהיה בדברו. להרבות תורה. להרבות תורה. ובעיקר אני רוצה עכשיו להרים דברים אחרים. ממשלה של רשעים עלינו, ממשלה של שונאי ראשים, שונאי חרדים. אנחנו בצרה נורא. ומי שיכול לעזור לנו, שום קשרים פעם, פרוטקציות פעם, זה חבר כנסת כזה, סגן, נגמר הכל. רק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לנו. ורק כדי שנתקרב אליו, נוסיף עוד שעה של תורה ונתפלל יותר טוב, נשמע יותר צניעות, נשמע יותר טוב, רק כך. להראות לכם עם מה? בהמשך הגמרא שם, תראו את זה לאחרים. מה אמרנו, איפה הגמרא? למדגים על עמוד ב', אולי מישהו יביא שבת שאני לא אתן חלילה. אולי גם שבת וגם בבא מציעא. שלא תחפשו, ואחרי זה אמרנו לא נכון, בלגנים. שבת למד גאו, שבת למד גאו, בסדר. אחרי זה תראו בהמשך הגמרא, בהד לפניה דמלי שבת, בערב שבת, ראו רבי שמעון, איך זה מתאים, הפעם. פעם לא קישרתי את זה כל כך יפה כמו עכשיו. כמנתי עכשיו, אנחנו תחת רשעים, שונא אלוקים. היום היה היום הראשון בכנסת. אז הרשע מרושע לפיד אמר, כל הגירעון של המדינה בגלל החרדים, שיש להם הרבה ילדים. כל הגירעון של המדינה, כך להסניק, כל הגירעון של המדינה, הכל בגלל החרדים. הברכה, אבל הירידה שלא תהיה כל כך למטה. אמן, אמן, רק שיהיה בקרוב. פשוט הרב, שמעתי אחאב ובנט ולפיד, זה בגימטריה הקטנה, זה שווה. אחאב, לפיד ובנט. זה בגימטריה הקטנה שלך. עוד רגע, אני צריך גימטריה עוד אני צריך, גימטריה אני צריך. אז תגיד יותר טוב, לבן ביקש לקור הכל. לבן, לפיד, בנט, נתניהו.
לבן ביקש לקור את הקור. בלי רמזים. אנחנו בצרות. איך אמרתי כרגע? לפעם חשבנו שיש לנו פרוטקציות. נוכל להתקשר אל זה. אין, נגמר, אין למי. תודה רבה. אין למי לפנות. אין, גמרנו. רק לפנות למעלה. ואיך מתאים, אתה יודע מה, איך מתאים המשך, בדיוק המשך הגמרא. בערב שבת, ראו רבי שמעון ובנו רבי אלעזר, ראו יהודי רץ עם שני הדסים. שאלו אותו, מה זה מריחים בשבת? האם שבת חסר ברכות? ברכים על פירות ועל פסמים, יספה בסמים, חסר ברכות, לא צריך שם דבר, נשים ברכות, יספה בסמים, עצה בסמים, יספה בסמים. אז מי ברכים? שאל אותה, אבל למה צריכים שניים? למה סמים? אפשר להריח על אחד, מה צריכים שניים? אמר לו, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. ואז איזה שמחה הייתה לרבי שמעון, אמר ללברי, חזי כמה חביבים מצוות על ישראל יטיב דעתי. זה הרגיע אותי, נחה דעתו. ראי כמה חביבים מצוות על ישראל, אפילו שהם מריחים. לא סתם, אחד כנגד זכור את יום השבת נגד שוב, אחד כנגד שמור את יום השבת נגד שוב. אז אם נרבה בלימוד תורה, נרבה בתפילה, נרבה... עד כאן, הגמרא במסכת שבת למדינים. עכשיו הגמרא במסכת בבא מציע פי כמו לא, מה שאמרתי בו חושב פי ד' עמוד ב', תראו את זה לכם, פי ד' עמוד ב', רבי אלעזר בנו של רבי שמעון היו לו הרבה אויבים, הרבה שנאו אותו. הוא היה גיבור גדול, והיה תופס גנבים למלכות. אז הגנבים והמשפחות שלהם לא אהבו אותו. הוא היה מאוד חולה. לפני פטירתו, הוא אמר לאשתו, אל תגלי לאף אחד שאני נפטר, אל תגלי לאף אחד. תשכיבי אותי בעליית הגג, ואל תספרי לאדם שאני מת, כך היה נפטר, השכיבה אותו בעליית הגג. מספרת אשתו של רבי אלעזר, היא לא זוכרת בדיוק, אבל דבר אחד ברור, לא פחות מ-18 ולא יותר מ-22 שנה, כלומר בין 18 ל-22 שנה הוא שכב בעליית הגג ולא הסריח. שלא תדעו, חצי יום בלי נפטר, בלי פריג'ידר, יום, אי אפשר לעמוד שם. שכב בעליית הגג ולא הרכיב, שהייתה נושרת לו שרה יוצאת דם, כמו אדם חי. והיו באים אצלו לדין תורה, לא ידעו שומעים. באו, סליחה, שלום, אפשר להיכנס דין תורה אצל רבי אלעזר, מה יש תורך, ותיכנסו, או שלך בעליית הגג, תיכנסו. ושני בעלי הדין, כל אחד טוען את טענותיו, הוא חייב לי, הוא עשה לי. השני אומר, לא נכון, כן נכון, ויכוח.
והוא פוסק מעליית הגג, איש פלוני אתה חייב, איש פלוני אתה זכאי, 18 שנים אחרי פטירתו. 18 שנים אחרי פטירתו, בין 18 ל-22 שנה, הוא פסק דיני תורה. פעם אחת, כשאשתו עלתה להתבונן בו, להסתכל עליו, ראתה יוצאת לו תולעת מהאוזן. זה כבר נבנה, זה כבר לא טוב, זה כבר מתחיל להירקב. תולעת יוצאת מהאוזן, ועוד נבנה. בלילה הוא בא אליה בחלום, אמר לה, אשתי אל תיבעלי, אני לא מתחיל להירקב, אלא פעם אחת שמעתי גנאי על תלמיד חכם, האוזן שלי שמע ביזוי תלמיד חכם, ומחיתי, לא שמעתי, מחיתי, אבל לא מחיתי כראוי, הייתי צריך למחות יותר. לא, איך אתה מדבר, תלמיד חכם, איך תשתוק, איך אתה מדבר? ולא מחיתי כראוי, זה העונש שיצא לתולד מהאוזן. וכאין זה, תסתכלו במסכת סנהדרין, לא מספר לכם סיפורים. במסכת סנהדרין, דף מם דלת, עמוד בית, ברשי, למעלה, רשי ארוך, סנהדרין, מם דלת עמוד בית. מעשה היה, לא צריך, בצר, מעשה היה, בשתי לוויות, אתם שומעים רבותיי, יצאה לוויה של אדם צדיק, ליוו אותו מאות תלמידי חכמים. על יד זה יצאה לוויה של מוחס, גובה נכס, רשע, הם גנבים, הם זה, נכים. נו, מי מלווה אותו? כמה, איך אומרים, אנשי העולם התחתון. אנשי העולם התחתון מלווים אותו בדרכו לעולם העליון. בדרך כשהלוויות הולכות באו שודדים, אין זאת, אין זאת, כולם ברחו, חוץ מתלמיד אחד, כולם ברחו. אחרי חצי שעה, השודדים נמלטו וחזרו להלוויות. ואז משום מה התבלבלו בנפטרים. התחיל ויכוח, האם זה הצדיק וזה הרשע, או זה הצדיק וזה הרשע. למרות שהתלמיד צעק, זה הצדיק, זה הצדיק, זה הצדיק. לא שמעו לו? אמרו, לא, לא, זה הצדיק. כך היה? ואז בטעות, כל הבחורי ישיבות והצדיקים ליוו בדרכו האחרונה את הגנב, וכל אנשי העולם התחתון ליוו את הצדיק. כך היה. הלו, כל זה רשי במסכת סנהדרין. בלילה בא בחלום הצדיק אל התלמיד, אמר לו, דע לך, היה לי צער גדול. כך היה, כמו שאתה אמרת, אתה צדקת שאני או הצדיק ולא שמעו לך, ובדרכי האחרונה ליוו אותי כל הגנבים, דע לך, היה לי צער גדול מזה, אבל זה לא סתם, זה היה לי עונש, אתה לא יודע, אתה לא יודע נוחתי בגן עדן, איזה עולמות יש לי, איזה עולמות יש לי. רק הצער הזה היה כי שמעתי גנאי תלמיד חכם ולא מחיתי, שמעתי גנאי
האוזן שלי שמע גנאי, בגלל זה הקשבוך הוא העניש אותי, זה העונש שבדרכי האחרונה ילבו אותי הגנבים. ומה אתם רוצים לשאול? ומה הזכות של הרשע שליוו אותו כל הצדיקים, הלכו אמרו קדיש ותהילים כל הדרך, מה הוא זכה? אופס, לא להמציא דברים חדשים, לא להמציא, לדעת מה רשי אומר, רגיל, הלו. אומר רשי, הוא הכין סעודה לשר העיר, סעודה מכובדת לשר העיר, והוא לא הגיע, והוא חילק את כל האוכל לעניים, פעם אחת, כשבוך הוא שילם לו, שליבו אותו הצדיקים, עם קדיש, עם תהילים. שני דברים נאמר מזה. א', מה זה פעם אחת לשמוע? גנאי תלמיד חכם? אצל המדברים. ועל זה, ועל זה, ועל זה, ועל זה. על כל שמיעה, על כל מילה ישלמו. אל תשמעו, אל תקשיבו, תברחו, אל תדברו. חוץ מזה יש כאן לימוד אדיר, אין סתם. שודדים, אין זאת. למה זה? כדי שיתבלבלו, כל זה משמיים. ויצא רצון הבורא לפועל שהשודדים ילוו את הגנבים, ילוו את הצדיק, והתלמידי חכמים ילוו את הגנב. אין סתם, שום דבר לא סתם. אני באמונה שלמה שהבורא ברש בו, הוא בורא, הוא מנהיג לכל הבורים, והוא לבדו עשה ועושה ויעשה לכל המעשים. כך הוא שכב בעליית הגג, מה שאמרתי לכם, בין 18 שנה ל-22 שנה. עד ששכינה אחת גילתה שהוא שוכב בעליית הגג. אתם יודעים, השכנות הרי יודעות הכל. ופעם השכנה הסתכסכה עם אשתו של רבי אלעזר וקיללה אותה ואמרה לה, הלוואי שגם את תהיי כמו בעלך, שגם אותך לא יקברו. אמרו החכמים, אם זה כבר כך, שהציבור יודע ומדברים על כך, זה כבר צריכים להביא אותו לקבורה. הלכו לכפר שלו, לכפר אכבריה. מי שיודע, יש היום בכביש החדש, לצפת, לפני ראש פינה, לפני שהיו עולים לראש פינה, לפני זה יש שמאלה לצפת, באים לדרום צפת, מאחורה, שם יש כפר אכבריה, כפר של ערבים, כפר אכבריה. אכברה, זה אכברה, כנראה זה האכברה הזה. באו לשם, אמרו להם, אנחנו רוצים להביא את רבי אלעזר לקבורה. אמרו, אנחנו לא נותנים אותו. למה? כי כל אותם השנים שרבי אלעזר שכב בעליית הגג, לא באה חיה רעה לעיר, לא חיה ולא סרטן ולא מחלה ולא צרות. הצדיק מגן על העיר, לא נתנו אותו, לא נותנים, הוא כאן ישכב. פעם אחת, בערב יום הכיפורים, כשכולם עסוקים בתשובה, עסוקים באכילה, יש מצווה לאכול ולשתות בערב יום הכיפורים, עסוקים, לא שמו לב, באו, חטפו את המיטה שלו, וברחו למירון.
זה רבי שמעון. הגיעו שם לקבר, ועכבר, ונחש, נחש ארסי, שומר את פי המערה, זה המערה, דרך אגב אני תמיד שואל, כולם היו כבר במירון, אנשים נכנסות ישר, הגברים נכנסים כאן, פנים שמאלה, נכנסים לציון. ובכל אחד יש מציבה. אז אני שואל, איפה הוא קבור? אצל הגברים או אצל הנשים? איפה הוא קבור? לא שם ולא שם. הוא קבור, הוא קבור מתחת לבניין. פעם קברו במערות. את הבניין הזה נתן האריזל, נתן רשות לבנות לפני 500 שנה. עד אז קברו במערות, ואת המערה שמר נחש, נחש ארסי. ומי שרק מכניס את הרגל, אז יש עוד לוויה. והגיעו עם רבי אלעזר, ואמרו לו, אחלה, אחלה, נחש, נחש, פתח את הדרך, ונכניס, הבאנו את הבן אצל אביו. מיד הנחש זז, והכניסו את רבי אלעזר על יד רבי שמעון. אומרת הגמרא, זה בהמשך בדף פ"ה, בבא מציע. דף פ"ה, אחרי שנים, נפטר רבי יוסי, שהיה בנו של רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון. הביא אותו, הנחש עומד, אומרים לו, אחנה, אחנה, נחש, נחש, זוז, פתח את הדרך. הבאנו את הנכד של רבי שמעון, את הבן של רבי אלעזר, רבי יוסי. נחש לא זז. לא זז. ולא נותן להכניס אותו. התחילו לבנת, יש תמיד אנשים עם פה גדול. הוא בטח לא צדיק, שיחק אותה צדיק. הנה, אתם רואים? הנחש לא פותר, אתם רואים? רב לה, אתם זוכרים שהנחש פותר לרב לזר, ולא פותר לרב יוסי. בטח לא צדיק. יצאה בת קול מן השמיים ואמרה, לא מפני שזה גדול מזה, אלא מפני שהם שניהם היו בצער מהרע, והוא לא היה בצער מהרע. גם הוא תנה, רבי יוסי תנה, כל תנה יכול לחיות מתים. כל תנה יכול לחיות מתים. כמה פעמים יש בגמרא, רבי יוסי בן רב לזר. רב לזר ברב שמעון, ורבי יוסי ברב לזר. מה זה תנא? תנא. לא שהם יותר יודעים. הם למדו תורה מתוך צער, הם היו בצער המערה 13 שנה. שכבו מתחת לחול. אכלו חרובים ומים. והוא שכב במיטה. הוא שתה קפה. הוא אכל בשר ודגים. הוא לא יכול להיות איתה, הוא לא יכול לחיות, הוא לא יכול להיות. זו מדרגה אחרת לגמרי. זו מדרגה אחרת לגמרי, הוא לא יכול להיות איתם. לכן אני צריך לקרוא אותם במקום אחר. יש לנו מכאן אחרים יקרים, שני דברים. א', הדברנו מקודם אין מקרה. משתי הלוויות כבר אמרנו אין מקרה. זה קורה. עכשיו לראות, אין מקרה, זה מדהים. זה נחש. נחש! נחש יודע למי לפתוח ומי לא לפתוח. הביאים את רב לזר, אומרים לו, אך נער נזוז. הוא פותח. הביאים את רב יוסי, הוא לא פותח. והוא יודע את מה שהבת קול מכריזה מן השמיים, הם היו בצער מערה, והוא לא היה בצער מערה. שמעתי מה הנחש יודע. מה הנחש יודע?
יש כאן עוד לימוד גדול משלנו אחים יקרים, ללמוד מה זה כשלומדים תורה בצער. היום כמעט אני לא מכיר אנשים בלי צרות. כל אחד ישתבל. כל אחד. יש אנשים עם חבילות כבידות. יש אנשים לא רק עם חבילה אחת, עם כמה חבילות. ילדים, שידוכים, עניות נורא, מחלות, צרות. והשכר לנצח נצחים נמדד לפי הצער. שומדים בניסיונות. אתם מתארים לכם מה זה? 13 שנה נשכב מתחת החול? תראו, נראה עוד משהו, איזה חתך להם את הבשר? 13 שנה לכל חרובים יש נשים יתו בשבט קונים, לא 15 מינים, המאדרים קונים 30 מינים. ראיתם פעם אחד הצליח לאכול חרוב שלם? חצי חרוב הספיק לו. אני יכול לאכול חרובים. הוא שואל. 13 שנה הם אכלו חרובים. מה, כשבוך הוא לא יכול לסדר להם עץ הפרסקים? קצת ענבים? אדומים או לבנים? לא, כשבוך הוא לא... מה הקדוש ברוך הוא עושה עם עץ חרובים? ומה הוא אומר, למה הם נקראים חרובים? כי הם מחריבים את הגוף. זה מחריב את הגוף. להגדיל את הניסיון, עוד ניסיון. וכשעומדים בניסיון, 13 שנים, כזה לאכול וזה לשתות וכאן לשכב, מה הם זכו? שטן האלוקי רבי יוסי לא יכול להגיע אליהם. הוא איתם לא יכול להיקבר. שכל אחד יעמוד בניסיונות. וכדאי לדעת שאחרי שהם יצאו מהמערה, כמו שאמרנו, אחרי 13 שנה, אז רבי שמעון בר יוחאי נכנס למרחץ. חותנו היה רבי פנחס בן יאיר. ביתו של רבי פנחס בן יאיר הייתה אשתו של רב לזון. רבי שמעון עשה חתונה עם רבי פנחס בן יאיר. הבן של רבי שמעון התחתן עם הבת של רבי פנחס בן יאיר. כך משמע. אז זה משהו אחר נשמע. ואז הוא נכנס למרחץ, רבי פנחס בן יאיר הכניס את רבי שמעון בר יוחאי למרחץ וראה כל הגוף חתיכות חתיכות מהחול, נשכב בחול, נכון, סדקים, כל הגוף סדקים, יש פעם אחד, אחד ביד, ברגל, כל הגוף 13 שנה בחול, בקור הגלילי, הכל חתכים חתכים. אז הוא ראה אותו, הוא עוד בכה, אוי לי, אוי לי שראיתיך בכך. ואז הוא בכה, אז הדמעות המלוכות עוד נכנסו לו בתוך החתכים. ואז אמר לו רבי פנחס בן יאיר, אוי לי, אוי לי שראיתיך בכך, אוי לי, אוי לי שראיתיך בכך כזה צער. תשמעו מה אמר לו. אשריך אשר איתני בכך.
זה בשבת למן ימן. שבת למן ימן עמוד ב'. אמנם כתוב בגמרא שמע רבי פנחס בן יאיר חתני ונפק ליפי. אז לפי זה מה אפשר לחשוב שרבי פנחס בן יאיר היה חתנו? כאן כתוב חתני, אז אנשים רשים חתנו, אסור להיכנס למחץ עם חתנו. זה יכנס לך שמחת ענה. חוץ מזה מאוד סיבה זה לא יכול להיות. חוץ מזה מאוד סיבה אי אפשר. למה? כשהוא ראה את החתכים האלה הוא בכה, והדמעות נכנסו בחתכים, וזה כאב. אמר לו, אוי לי שראיתיך בכך. אמר לו, רב שמעון אמר לו, אשריך שראיתני בכך, שאלמלא לא ראיתני בכך, לא מצאת בי כך. למה? כי לפני שהוא נכנס למערה, כשרב שמעון בר יוחאי היה שואל שאלה, רב פנחס בן יאיר ענה לו על כל שאלה 12 תשובות. היה יותר גדול ממנו. וכשהוא היה 13 שנה במערה עכשיו, על כל שאלה של רבי פנחס בן יאיר שאל, רבי שמעון ענה לו 24 תירוצים. לפני זה רבי פנחס בן יאיר היה יותר גדול. שמעון שאל כבר ענה לו 12 תירוצים. 20, אחרי שישב במערה, עם הצער הזה, הוא אמר לו, אוי לי, אוי לי שראיתיך בכך. אמרנו, אשריך שראיתני בכך, שאלמלא לא ראיתני בכך, לא מצאת בכך, לא היית מוצא בי כזאת תורה. כי עכשיו רבי פנחס בן יאיר, על כל שאלה, רבי שמעון בר יוחאי ענה לו 24 תירוצים. רואים מה זה בונה את האדם, רואים מה זה, עומדים בייסורים. עומדים בייסורים, נוסף על זה שיש צרות. אתם יודעים מה זה ייסורים? ייסורים זה גם עכשיו. אדם עייף וקם לתפילה. אדם עייף, רוצה לישון, נעים לישון. וקם לתפילה. הוא עייף ללכת לשיעור והוא הולך. זה נמדד, זה אדם. לפי הקושי ככה אדם. הדבר האחרון רבותיי, זה סיימנו עם רבי שמעון ורבי אלעזר. למצב של היום, אם רק מילה אחת שמתאימה להפטרה. נקרא בשבת פרשת אמור. פסוק ביחזקאל, והכהנים הלוויים, בני צדוק, אשר שמרו את משמרת מקדשי, מתי? בתאות בני ישראל מעלי, המה יקרבו אליי לשרתני, ועמדו לפניי, להקריב לי חלב אדם, נאום השם אלוקים. שמור שומר החפץ חיים. בימי בצבא, בימי שלום קשה מאוד לעלות בקצונה. אמרו לי לקצין של רב סרן לעלות לסגן אלוף, לסגן אלוף לאלוף משנה, מאלוף משנה לתת אלוף, זה 4 שנים. כל דרגה לעלות זה 4 שנים, עם עונים, עם קושי, עד שעולים. בזמן מלחמה, נלחמים נגד המלך.
נלחמים נגד, ומי שבשעת מלחמה נגד המלך נאמן למלך, כשהמלך מנצח, בקלות עולה להתדולה, בקלות, בכמה ימים הוא יכול לעלות להתדולה. למה? כי הייתה מלחמה נגד המלך, והוא נלחם ביד המלך. והכהנים הלוויים, בני צדוק, הם יקרבו אליי, אותם אני אבחר, הם יקרבו אליי לשתה. למה? שמוע אותי. קודם אביב בני צדוק, אשר שמרו את משמרת מקדשי, מתי? בתאות בני ישראל מעליי, כל בני ישראל טעו, עבדו על זה, התרחקו מהקודש ברוך הוא. ואז, הכהנים בני צדוק, אז הם שמרו את משמרת מקדשי, אז בחרתי אותם, הימה יקרבו אליי לשרתי. רואים מכאן אחים יקרים, שלפי הזמן אמרתי, היום, יום עם כזאת שנאה לאלוקים, כזה רחוק, כאלה מחזיקים גם אצלנו אנשים מכשירים טמאים, מחזיקים טלפונים מקשיים, ואייפון, ואינטרנט. ביטאות בני ישראל מעליי. וכשמחזיקים את המכשירים האלה, אתה חושב בזה איזה חומרה. לא, גילוי עריות ממש. אנשים שמחזיקים את המכשירים האלה, גילוי עריות, לא, אני לא מדבר על עבירות, אני לא מדבר מה שיתפוס אותם, איזה צעות יתפסו אותם, חלילה. אבל תמיים מכף רגל עד ראש. שומעים כאן? לא יוצא, אי אפשר להתפלל. לא מתפללים, לא לומדים, הכל תמה, הכל תמה, הכל תמה. פלוס העונשים, מה? פלל נרבין. ולא תתור, אחרי לבבכם, אחרי עיניכם. אני מיילה לגדולה. אלה, אלה. אשר ישמרו את משמרת מקדשי, מתי? בתאות בני ישראל מעליי, בתאות בני ישראל מעליי, בתאות בני ישראל מעליי. ואלה רשעים שולטים עלינו. יש כאלה חד ושלום נפלים עם... ומי שהיום ישמור את משמרת השם. קשה, קשה, ואתה מתגבר. הם יקרבו אלו לשוטי. איך נעשה? ברוך ירחם עלינו. זכות רבי שמעון ורבי אלעזר נזכה לגאולה קרובה, ואמר רבי ימינו אמן.